smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug burner. I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug burner. I'm the plug, I'm the plug. Yeah! פלאג, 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 פלאג. וירותיי ורבותיי, הפלאג, עונה שלישית, פרק שלישית, עשו לנו רעש. ולכבוד זה הבאנו 333 אורחים. נכון, ואני רוצה להגיד שלום ליוסף, דגו. אלה, אלה, אלה. דרך ארבע. תעשו היפופ, סטייל היפופ, סטייל היפופ. אופ, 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 למי שלא מכיר, תספר לנו איך קוראים לעמוד שאתה מנהל. עולם ההיפופ. תעשו להם רעש, עולם ההיפופ. אז אני רוצה להגיד מבחינתי, קודם כל חשוב גם להגיד שאנחנו פה ב-Just Music. תעשו כבוד ל-Just Music שמארחים אותנו. Just Music. רק מוזיקה. ותורמים לכל הסצנה. מבחינתי, העמוד שלכם באמת זה, קודם כל, העמוד הדומיננטי של ההיפו בארץ, ואתם בעצם עוברים מעמוד ומרימים ערב הופעות שלכם. נכון, נכון. דבר למייק, תספר לנו מה קורה. יש לנו את הרוקי שואו. יס. זה החברה האלה שזה... היי שיט אין דה בילדינג! היי שיט אין דה בילדינג! היי! מאשקלון, הרוקי שואו זה בעצם לעשות מה שתמיד עשינו, לדאוג שההיפופ יחיה ויהיה, ולדאוג שיהיו אומנים, ושימשיכו תמיד בסצנת ההיפופ הישראלי, וגם תודה בכיוון העדכונים שאנחנו עושים. איך בחרתם את הרוקיז? מי כאילו, מה חיפשת באנשים שיופיעו? חיפשנו שכל אחד מהרוקי שיגיעו יהיה שונה. זאת אומרת שיש לך את אישי, שהם כזה אולד סקול מהבלוק ודברים כאלה, ויש לך את חסום שהם לא פה, אני מקווה שאומרת חסום שלהם נכון. לא חסום, זה חסום, כי זה חסום. זה בלגן איתה. ויש, ראיתי סבסטיאן מופיע. וסבסטיאן מגיע. ואפרו ג'י? לא. כן, אפרו ג'י מן מהחסום, זה כאילו אותם חבר'ה. אוקיי, אנחנו מכירים. יותר מדי ראפרים, יותר מדי כבר. סבסטיאן אקסל. תשאו יתמרו השמות. לגמרי. יהיה עוד פעם סבלימין על שתיים. סבלימין על שתיים, הצל ארבע, שליחות קטרנית שש. ובעצם אתה כאילו, זה בין הניסיונות הראשונים באמת לעבור מהפעילות שהיא רק באינסטגרם, אתם גם עושים את הרצועת בייס ב-MTV, אבל ממש לבמה. זה אפשר להגיד שזה משהו שהולך לכיוון הזה. עשינו זה כבר באבק, כבר עשינו בתדר, בקולו, כל מיני דברים כאלה. ועכשיו זה משהו שרצינו לעשות הרבה זמן, כאילו מבחינת באמת לקחת את העניין של הרוקי, שזה היה בקטע של פוסטים רק, ובאמת לתת לזה חיים ב... ופה בתל אביב, בלבוטין 26 לשני, כולכם פה, רוקי שואו. זה יהיה ליין, אבל יהיה משהו קבוע? אם זה משהו קבוע, בעזרת השם, אני אגיד לך, מתכננים תוכניות, אבל הקדוש ברוך הוא, אתה יודע. אני יכול להגיד שזה רק כאילו לצלול לתוך הדבר הזה, לתת ניסיון ותוך כדי תנועה להרגיש את האנרגיה. אני באמת אומר מהצד, ואני מדבר בשם המון אנשים, אתם עושים עבודת קודש, אתם עמוד. וגם אתם פה בפלאג. כיף, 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 כיף. כיף לנו לשתף פעולה, אז אנחנו הולכים לשמוע את אישית, הביט שלנו מוכן. אישית, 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 Hey, shit in the building. Yeah. את הכתר, הראש למעלה גבר מזהה את השאר, כולם על אותו התדר מזהים את החדר, עם מתנות בסתר פתאום מתעוררת וכולם פה אפקט העדר לא עוד את הכתר כי המלך כבר עירום אני הפנתי את החוקים, אני סימנתי באדום לכל מי שלא הבין, אני נלחם איתו עד זאת אז תופס את המיקרופון, וצועקים ישר עזוב חבר'ה אנונימים שמבינים את המשחק המחק בהצלחה לנפילה הוגה זה דק נחבר לכם את המלל ונשים אותו בסק אחרי שמזהה את הקול שלי אומרת מתעורר רואה את החלוצים של המחתרת בשכונה נראה לך איך עושים את זה על אמת לא מוצאים מילה ורק צועק לנו גדמת אתה לא עוד את הכתר כשהראש שלך נפול מטרה מול העיניים אישית אישית אם נשים לך בפול לא תחפש את זה בחול כי זה כאן בישראל אישית אישית אתה לא עוד את הכתר כשהראש שלך נפול מטרה מול העיניים אישית אישית נכנסים לך בפול לא תחפש את זה בחול כי זה כחול לבן עייף אוקיי, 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 אם כבר לחזת על הפליי מספיק חכם לדעת איך דברים דומים באיי אם לא באת מהבלוק הזה יבוא לך בדיליי שכל מי ששונא בסוף לא חושב שחיזר מפליי תמיד על התווים ואין דבר שלא מדהים תחת השפעת הדוקטור מנתח את המילים אני לא סוכן נדל"ן למרות שיש לי שום בתים יש כאלה שיכלו להיות אבל עושים בתים תמיד בעשייה ומדבר בהוכחות אני צריך לדרוש יותר כי רק הוקלתי לפחות כל דבר יש השלכות לכסף יש הרבה טובות באזור שבו גדלתי לא עשו לי הנחות עומד איתן מולם ימים יבואו
מולי מניימן, הם לא עומדים בקצב וזה תחילתו של עוד עידן. לא באתי לשחק, אני מקדיש את זה לאניוואן, חושים כמו שצוות נחלט על את 21 ויש אתה לא עוד את הכתר שהראש שלך נפול, מטרה מול העיניים. איי שיט, איי שיט, נכנסים לך בפול, את חפש את זה בחול כי זה כאן בישראל. איי שיט, איי שיט, אתה לא עוד את הכתר שהראש שלך נפול, מטרה מול העיניים. איי שיט, איי שיט, נכנסים לך בפול, את חפש את זה בחול כי זה כחול לבן היה. נשמענו עד מול לגדולות, אני לא יודע לי עלילות, אני לא באתי לחכות וגם לא באתי לחכות, דגים ברשת עם חכות, מטרה שלי לזכות, תמיד חשוף להשראות, עם נשק וקשדה אני בונה פה עם ה-A, בניינים מחרוזים שנשלפים לי מהפה, אמרו שאני עוזר, עכשיו אני מרגיש חוזה, הכל ביד הורי, תשמע אותי פשוט עושה, חיים חשבה אני נושב, חייש משמע נושב, תמיד חושב על השיט, הכל ביד השם, באולפן לא סותם, את השירים אני עורם, כמו גיי, כל שיר שלי זה דם, NBA ג'ם, עם ה-A במגרש, נועדנו לגדולות, אני אומר במפורש, לתפוס את כולם, כן המוטו של אש, סוף לכל הבלוף הכי יזם את החשש, אתה לא עוד את הכתר כשהראש שלך נפול, מטרה מול העיניים. היי שיט, היי שיט, נכנסים בך בפול, את חפש את זה בחול כי זה כאן בישראל. היי שיט, היי שיט, אתה לא עוד את הכתר כשהראש שלך נפול, מטרה מול העיניים. היי שיט, היי שיט, נכנסים בך בפול, את חפש את זה בחול כי זה כחול לבן היה. ישירות מעתיקות, אין ממה להתנקות, 25 שנה אני נלחם רק בסגות, נמאס לי לחכות, הדקות מתקתקות, אין מה להפסיד עם העתיד ולזכות, אוזניים מחכות למשהו איכותי, את זה תוכל למצוא רק בצוות שכונתי, למרבה הבנתי, לא תבין כוונתי, גם בסטל האופנתי, אתה לא שם מבחינתי, פולגת כל הדפשה, התמקצנו בגלישה, לוקחים את הביטרום, מבצעים בו הלבשה, חרוזים והגשה, מצאנו נקודת גישה, אין גם קו אחד, יש גם פאקי חמישה, אז נקרא זה אישית, יאללה תתחבר, תתנתק מפייק, שם זה לא עובד, 10 אצבעות נעות כדי לספר, מוכן למות? אתה לא עוד את הכתר כשהראש שלך נפול, מטרה מול העיניים. היי שיט, היי שיט, נכנסים בך בפול, את חפש את זה בחול כי זה כאן בישראל. היי שיט, היי שיט, אתה לא עוד את הכתר כשהראש שלך נפול, מטרה מול העיניים. היי שיט, היי שיט, נכנסים לך בפול, את חפש את זה בחול כי זה כחול לבן היית. היי שיט in the building. היי שיט, היי שיט, black shit. גבירותיי ורבותיי, תעשו רעש לאי שיט! עם הלב! So smooth. So you wanna party with a legend in the making, spend it as we get it better, spread it what we baking, say it how I mean it, girl, the word is for the taking, but how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 but how I do my thing smooth. I'm the plug burn, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug burn, I'm the plug. Yeah! Hey shit, hey shit! מה המסקנה הראשונה? דבר ראשון שצריכים ללמוד כשיש הרכב חמישה אנשים, אף פעם אין מספיק מייקס. אף פעם אין מספיק מייקס. תלמדו להחליף, זה הדבר הכי טוב שתוכלו לעשות. ואחד מהם כנראה לא יעבוד. תנסו ללמוד איך לזרוק אחד לשני את המיקרופון, זה נס. איזה כיף ההרכב הזה, אימאלה. פרעות. כמה זמן לא היה הוטנג ישראלי, אחי. אני כל כך אוהב את התאום, שכאילו הכל על הוואן, כולם ביחד. על הוואן, והם יופיעו בערב של היפו בולד איזר... עולם ההיפ-הופ, יום שבת, זה קורה. אני רוצה להגיד שלום לאלון קרול, רוק'נ'רול! אתה פה. רגע, אז זאת כאילו הפינת אופנה שלנו, אבל אם באופנה אנחנו מדברים, למתן יש חולצה. מתן, לך תראה למצלמה שלנו. מתן יהיה במיינסטרים, הוא משתתף בריאליטי. זה הקשין, זה הקשין, עכשיו. תראה להם את המאחורה, תראה להם את המאחורה. זה פרייר וזה הסלוגן לחיים של כולם, רבותיי. מסעדה שמתגנת את הכל, קוראים לפרייר, תעשו לו רעש. אנחנו מתוגנים. החולצה לא מתוגנת? רגע, זה הולך להיות בטלוויזיה? חולצה אכילה. הולך לפרוץ את הטלוויזיה לחדשות. הבנתי, אוקיי, יפה. אלון, מה קורה? מה קורה? התגעגענו אליך בפרק הקודם. המון קרה בעולם מאז. וואו. אז דיברנו על MF Doom, הגעת עם המסכה, הגעת עם הנעליים. מי התים שלנו היום? אני חושב שהדובי פה, ה-MF Doom של עולם המיינסטרים. לך למצלמה, לך למצלמה, תראה לנו מה פאקינג קניה, תעשו לו רעש. תעשו לו רעש, תרימו לו, הבן אדם משקיע. אוקיי. היום יש להגיד ייי, השם שלך זה ייי. הבן אדם על החולצה נראה לי גם. נכון, על החולצה גם. נראה לי. וגם השם מאחורה. וגם השם מאחורה. וגם הסלוגה שלו זה כולם מתים. כן. אוקיי, מה אנחנו צריכים לדעת ואנחנו לא יודעים? אוקיי. אז
ב-14 לפברואר, השבוע, תחילת השבוע, יצא הדוקו של קניה ווסט. נכון. Yes. החלק הראשון של הדוקו. ג'יניוס. ג'יניוס. כן. מתחשב בעובדה שהבן אדם שינה את השם שלו ל-Yay, אז השם, כזה, השם של הדוקו לא כזה מוזר. יש לו 14,000 שמות כרגע. אני עדיין הכי אוהב את הלוי ויטונדון. לוי ויטונדון. זה עדיין הכי טוב. אז לכן אמרתי, השבוע הזה צריך להיות שבוע של קניה, צריך לתת לו את הכבוד שמגיע לו השבוע. אז מה שניסיתי לעשות זה להביא איזושהי נעל שמסמלת את ההתחלה שלו, ואיזושהי נעל שמסמלת את המקום שהוא נמצא בו עכשיו. בחרתי שהולך להגיד סוף. לא הסוף שלו. הוא מציין את הטיימליין. הנעל שאיתה הוא יקבר. אני חושב שזה רק ממשיך ועולה. זה ככה אני חושב. כרגע זה נראה שזה רק ממשיך להשתגע יותר. אני מת על זה, אגב. אני חושש מזה. באמת, אני חושש שאנחנו רואים בן אדם כרגע בקריסה טוטלית, אי אפשר לדעת איתו אף פעם. אבל זה הכי מעניין בעולם, כי מפה אנחנו נשמע את המוזיקה. אגב, אני חייב להגיד, תמיד שיש שיחות על מוזיקאים, תמיד אני, זה נכנס לך לתוך הפנים, הדבר הזה. לא, לא, אני אוהב את זה. תמיד אני אומר, רוב המוזיקאים הבאמת גדולים לא עשו את רוב הכסף שלהם ממוזיקה. הם עשו אותו בעצם מזה סייד הסל, מאופנה. קניה עשה את רוב הכסף שלו מאיזיס. קניה הפך את הסייד הסל שלו למיין הסל שלו. כי באמת, חשוב להגיד, הלייבלים היום לא בדיוק כאילו, לא נותנים לאנשים את המאסטרים שלהם, לא נותנים להם בעצם את כל הזכויות, ואפילו ספוטיפיי לא נותנים לך את כל הזכויות בתור מוזיקאים. מוזיקאים צריכים להיות יצירתיים. ריאן עשה את רוב הכסף שלה מפנטי, כמה מיליארדים מהמותג אופנה שלה. קניה עשה את זה מאיזיס, מהמותג שלו. אז איפה הוא התחיל לעשות בעצם? מה אנחנו רואים פה? מה שאנחנו רואים פה זה איזשהו ציר זמן. הנעל הראשונה שאי פעם יצא לקניה ווסט עם איזשהו משהו שקשור אליו, זה כמו שזרקנו את הכינוי שלו לפני רגע. ייי. לואי ויטון דון. לואי ויטון. לואי ויטון דון. אוקיי. יצאו לדעתי 5 זוגות נעליים, שבעצם ממש קניה עיצב את המודל שלהם. זה מודל שלא היה קיים לפני. זה הפעם הראשונה של האינטראקציה של קניה עם עולם הנעליים, לדעתי אנחנו מדברים על 2005-2006. עכשיו מגיע חלק של הנעל אהובה עליי, וזה קניה ובייפ. מאיזה תקופה זה? אנחנו מדברים על ממש לפני graduation, לפני האלבום השלישי שלו. אוקיי, אז 2006-2007 כזה. כן, השלישי בטרילוגיה. כשקניה כבר, וקניה והדוב ממש הופכים להיות אותה אישיות. כן. בייפ חברת הנהלה ביגוד בעיקרון יפנית. זה לפני אדידס בעצם. לפני אדידס, לפני שקניה בכלל היה... אני 3 יחידות בסניקרס. לפני שקניה בכלל היה קרוב... אז זה השיתוף פעולה הראשון שלו. אגב, אני רק רוצה להגיד למי שלא מבין שאנחנו אומרים הדוב, קניה קוראים לאלבום שלו קולג' דרופאוט. עכשיו, בקולג'ים יש להם לקבוצת פוטבול את המסקוט, את הקמע. והקמע כביכול של הקולג' שלו זה הדוב. ורואים את קניה יושב כאילו ליד הקמאה, שהוא קולג' דראפאוט, כאילו רק ליד המסכה הגדולה, וזה נהיה הסמל האיקוני בעצם. דימוי בעצם שליווה אותו כל השלב הראשון שלו, כל הטרילוגיה הראשונה, עד 808 and Heartbreaks. וזה כבר, אנחנו הולכים... נשבר הכל. אנחנו הולכים למקום אחר. אוקיי, אז לפני אדידס היה לו את השיתוף פעולה עם הדוב בעצם. עם בייפ, שקניה לוקח בעצם את הנעל, ושם עליה את כל... את עצמו. את עצמו בהתחלה, עם הצבעים שמאוד מזוהים עם האלבום קולג' דרופאוט, הבז', החום, האדום והדוב. משם קניה לוקח כיוון, הוא מטייל טיפה, הוא מפלרטט טיפה עם ריבוק, אני... הוא פלרטט עם ריבוק, לא ידעתי. טיפה פלרטט עם ריבוק, זה משהו ש... תופס תאוצה, תופס פופולריות. ג'יי זי טיפה עזר לו עם הדבר הזה, זה על הדגם של... ושכב עם נעלי גלי. אני לא מכיר את הסיפור הזה, אבל זה יכול להיות מעניין. הוא משתף פעולה ממש על מספר זוגות מאוד מאוד מצומצם. אני לפני שנה וחצי ניסיתי לשים 14,000 דולר על אחד מהזוגות שהוא עשה בריבוק, בסוף הוא נמכר ב-21. אימא לב, בוא נעת, הסלר הסלר, אנחנו לא יודעים, אמרנו בלי name dropping, בלי money dropping. זה קרק מני, אורטגה. זה כסף שלא בוסבס, אז מותר. פייה. זה הפרי NFT. אתה ידעת שזה סכומים כאלה, פאקינג 14,000 דולר? כן. וזה לא נמכר ב-14. זה מעליב מאוד. אחי, אני מרגיש שאנחנו לא יכולים לארח אותך יותר אחרי הסכומים האלה. מה זה? אני קונה 70 שקל בתחנה המרכזית. זה נעלה ישמליאן. אוקיי, אנחנו צריכים, מסמלים לי שאנחנו חייבים לתקתק. אז התחלנו עם הנעליים האלה. אז אנחנו מתחילים משם. קניה מפלרטט טיפה עם ריבוק, ומשם עושה את החוזה הראשון הגדול שלו עם נייק. יש פה באמצע סדרה של שני דגמים של נייק אייר איזי, שהוא עשה עם נייק. משם, הוא היה בנייק, הוא היה חתום בנייק. הוא פלרטטן. היה בכולם. ושם מתחיל
זה בעצם הנקודה שקניה מתחרפן, וקם בבוקר יום אחד ואומר, חברים, אני לא רוצה להיות יותר בנייק, אתם לא משלמים לי מספיק, אני רוצה להיות כמו ג'ורדן, כמו לברון, אני רוצה חוזה, אני רוצה נעל שלי, שהשם שלה יהיה שלי, ואתם תקבלו אותו כסף כמו שאני מקבל. אז אני מבקש ממך ללכת למצלמה שלנו להראות את הנקודה הבאה. ואז הוא מגיע לאדידס. אדידס, לוקחים אותו והופכים אותו. לאיזה מצלמה, קאדי? עד הקו. תעשו לו רעש לנעל הזאת, תעשו לו רעש בבית, יא! נעל, נעל, רבותיי, מתי מתחתם כפיים לנעל? ואדידס אומרים לו, בוא אלינו, אנחנו רוצים לתת לך מותג משל עצמך. הוא מקבל מותג... והם עשו את זה בחוכמה. עשו את זה בחוכמה, אם אני זוכר נכון, כאן יש שנה שעברה, הכניס להם למעלה מ-15 מיליארד. מטורף. אני חושב. מטורף. אז אני רואה שאנחנו צריכים לתקתק. אז בעצם... בואו רק נדבר על הדבר הזה. אנחנו נדבר. אז כמו שאני בא להרים להנחתה. אז בעצם כמו שאמרנו, מוזיקאים בימינו, לפני עידן ה-NFT, הנפט, בעצם רוב הכסף שהם, הכסף הגדול שהם עושים, הוא לא מהמוזיקה. הם צריכים ליזום, הם צריכים להרים איזה מותג משלהם. אז קניה עכשיו, חוץ מהנעליים, הרים את הטירוף. בחיים לא ראיתי דבר כזה. נחתה לנו חללית, לך למצלמה להראות לנו, ותנגן משהו מזה. זה הפאקינג סטמפלר שלו? זה עד הקו, לך עד הקו, לך עד הקו, תנגן מזה משהו. שם תוכלו למצוא את דונדה 2. אני לא בטוח שישמעו. סים, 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 ליד המיקרופון, ליד המיקרופון. הרעיון שים ליד המיקרופון. כן, אני רק אתיישב. הרעיון של זה, זה בעצם... הוא לא, זה לא יוצא לאפל, לא יוצא לספוטיפיי. די-ג'יים יגידו יותר טוב מזה, אבל בעצם כל שיר, אתה יכול לקחת אותו, לחלק אותו לארבעה סטמס, ולנגן מתי שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. סטמס, תחשבו על זה כערוצים. באיזה שנה אנחנו? זה כאילו, יראו את זה עוד איזה, יגידו כאילו, הם היו ילדים. אבל אני אגיד משהו, זה קצת לא עובד מדהים. זה עובד... תרגן, תרגן מזה משהו. לא נקיים באמת, זה לא... יאללה, יש לנו דקה אחרונה להתעסק בזה. Let's go. אני רוצה רק את השירה. רק השירה? רק את הביט. טופים. אוקיי. ואתה משחק עם זה. עדיין קצת גבולי, כאילו, היה לי תוכנות שהיו עושות את זה פחות או יותר ככה. דבר למייק. הרעיון הוא שלא סתם אתה יכול לקחת את השירים של קניה. אתה יכול לחבר את זה למחשב. יש לי פה מינייט של פרנק אושן עד... ACDC, יש פה הכל מהכל, וזה מטורף. אז בעצם התוכנה הזאת שגם ככה מפרידה לסטמס, באיכות טיפה יותר גבוהה, במכשיר שעולה $200. ובכיס, בכל מקום. ובכיס, כמו טלפון. כן. יס. אבל מדהים בעיניי. לא יודע אם זה יעבוד. קול, מילות סיכום, אלון קרול. אנחנו עכשיו חיים בתקופה שקניה ווסט נראה לי, הוא בין האנשים הכי מפורסמים, אם לא הכי מפורסם בעולם. יכול להיות שבעתיד הוא גם ראש הממשלה בארצות הברית. אני נקווה שלא. אבל אני חושב שאפשר ללמוד הרבה מהדרך האומנותית שהוא עבר, משם עד להגיע להיות עם גאפ ובלנסיאגה, ולייצר מוזיקה ומקום למוזיקה לאנשים, וזה מטורף וזה מדהים, ואני רק רוצה לראות לנו ימשיך. יס, כפיים לאלון קרול, על הפינה שלו. אלון קרול! אוהבים אותך, תישאר לסייפר, אתה מוריד היום ורס. זה הקרול, ככה קוראים לפינה הזו. אנחנו ממשיכים לפינה הבאה שלנו. So smooth. Legend in the making, spend it as we get it better, spread it what we baking, say it how I mean it, girl, the word is for the taking, but how I do my thing, smooth, that's on everything, smooth, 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 but how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Yeah! Yeah! Okay, תודה לאלון קרול, אנחנו פה עם אברי ג'י, מה קורה? יומן, הכי כבוד גדול, לא אותי ג'י. יגבר, המצמד, אלמוג מלר, מה שלומכם? הלאה, מה עניינים? אתם פה עם שיר חדש, איך קוראים לשיר? יומן, צוחק מי שצוחק אחרון מתוך האלבום של אלמוג מלר. ריספקט על האלבום, תעשו לו רעש, יצא לו אלבום! עוד לא, עוד לא. גם בעונה הקודמת הם היו בפרק השלישי, גם הפעם פרק שלישי, יש לנו מאחורה את נועה ואת הגנג, הגדנים שלנו, תעשו להם רעש, הם יצטרפו לשיר הזה. אז יצא אלבום, עוד משהו שאנחנו רוצים? יוצר אלבום. בקרוב, נו. עוד משהו שאנחנו צריכים לדעת? בבילון טיפול בקרוב. בבילון טיפול. בעזרת השם. לגמרי. משקרים לנו, אנחנו... והמצמד מוציא קליפים מדהימים שלו רוקד במכוני כושר, ואני מת עליו. יומן. אחד השירים שבאמת אהבה ממבט ראשון, שמעתי את זה, גבירותיי ורבותיי, תעשו להם רעש. לטס גו! זה לקורץ במקום להיות, יומן. יאו, אלמוג. אברי. תן להם בראש. להגיד להם? כן, אני אגיד להם. פלא רקורדס במקום להיות ביגר פלאק רק אני בלי מסכות בקרוב אלבום יא! עסקה
עסקים קורסים ונזכרים בגלל חובות, שוטרים יורים בילדים ברחובות, מסכים שאוהבים לאנשים את הנפשות, קווים מוסריים נחצים, אני איבדתי אשכולות. זאת שערה של רגשות ואני לא נרגע, לקחתי כמה החלטות מאז אתה לא נרדם, אני לא מסיר את הצלקות שלי, הכל נשאר, ואם אתה לא מבין אז כנראה שאתה לא מכאן לצור טיפה, ואז תבין לבד את הלוגיקה, תן לי קצת מקום, אני כאן כדי לפרוק מטען, לא דופק חשבון לאף אחד כי אני לא מלצד, דופק פה צעקות, רוצה לראות את אור הסתירה. הם מעקמים את המסגרת, דוחסים חברה לתוך תבנית ולא נותנים לה משענת, הורסים את התדמית של כל דעה מנוגדת, וגם שולטים בכל השיט שמסתובב כאן ברשת, זאת גישה מלוכלכת ואין בה שום היגיון, אתם לקחתם את החופש, אתם לקחתם הכל, המלחמה הזאת התחילה פרט הצד הנכון, כי צוחק מי שצוחק אחרון. הם מנסים לשים אותנו בתוך כלום, מזהמים את הים, שופכים אליו ביוב, חושבים הם יסבלו אותנו שוב, אבל צוחק מי שצוחק אחרון. תאווה הבצע מחפשים זהב, בזמן שאנשים מתים כאן מרעב, אנחנו נשנה את המצב, כי צוחק מי שצוחק אחרון. צוחק אחרי הגברת השמנה, מי קלט מזמן את המזימה, אף אחד לא יודע כלום אבל נותנים תשובות, המוח מכוות באלף אמיתות מעוותות, מתיימרים לנחות במאדים, עדיין לא פתרו את הרעב העולמי, הורגים אחד את השני בגלל קו דמיוני, הממונה על זה מרוויח, אנשים קטנים בוכים, הם מחזקים את השטן, מה לעזאזל דחפו לי בנקניקיה בגן, הם אומרים שזה חלבון, מסך עשן ענק בשביל השטר והממון, חולי שליטה, מחקרים ממומנים, פרה מחייכת על גווני הצמקים לטענקים, ואז מוכרים לך את המילקי, חביבי, תמיד הרגשת יש פה משהו קינקי, אומרים לך שאתה קוף נוצרת בפיצוץ ושהשמש המרכז, סך הכל טעות, כולנו מרגישים שפה יש משהו מיוחד, רשעים משחקים צחוקם בדרך אל הבנק עדיין, הם מנסים לשים אותנו בתוך כלום, מזהמים את הים, שופכים אליו ביוב, חושבים הם יסבלו אותנו שוב, אבל צוחק מי שצוחק אחרון. תאווה הבצע מחפשים זהב, בזמן שאנשים מתים כאן מרעב, אנחנו נשנה את המצב, צוחק מי שצוחק אחרון. מסתכל על קו החוף, יש כתם ים בנף, הורסים את יערות הגשם ובונים פרקט, מספקים שקרים כדי לטשטש את האמת, צרף לפני שהם הורסים את הכדור קופט, הם ממציאים חוקים, מוכרים לכולם חיסונים, אתם חושבים שהם עובדים עליי, נשפטתם טועים, תובות שעל חוטים נכון בכל המובנים, בזמן שהם רעב ללכת הם סופרים מזומנים, מוטפים לנו את הדם כמו חבורת קניבלים, מכריזים את הכלכלה וזה בכלל לא נראה לי, לא עוצרים שנייה לחשוב על המצב הגלובלי, תגיד לי זה נשמע לך נורמלי שאתה תסגור את העסק, תספוג את הנזק, תזרוק את הנשק, מתי תבין שהם רוצים אותך כבש, קוד את המסר, תקפוץ מהגשר, תשלוט על היצר, צריך מגול גדול עד שיבינו את הקשר, כי הם מנסים לשים אותנו בתוך כלום, מזהמים את הים, שופכים אל הביוב, חושבים הם יסבנו אותנו שוב, אבל צוחק מי שצוחק אחרון. תאווה הבצע מחפשים זהב, בזמן שאנשים מתים כאן מרעב, אנחנו נשנה את המצב, כי צוחק מי שצוחק אחרון. So smooth. Say you wanna party with a legend in the making, spend it as we get it better, spread it's what we baking, say it how I mean it, girl, the word is for the taking, but how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 but how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, go! יס, ביג אפ, אברי ג'י, אלמוג מלר, המצמד, איזה שיר, אימאלה. לוהט, לוהט. קיבלתי מתנה, אורטגה. תודה רבה, זה התיק של נועה. נועה, מה קורה? בסדר, מה איתכם? טוב, את איתנו פה שוב, אנחנו אמרנו, אנחנו נותנים יותר ריספקט לרקדנים, תספרי לנו מה קורה, את מי אנחנו מערכים ומה אנחנו צריכים לדעת. אוקיי, אז היום אנחנו מערכים את גיא ירון. יס, יאו. ריספקט. הוא רקדן, הוא יציג את עצמו כבר, אני מעדיפה שהוא ידבר על עצמו. וזה אלכס, הוא מחול, הוא גם יציג את עצמו. חול כללי או חול ספציפי? חול... דברו למייק. דברו למייק? מישהו יכול לדבר? הוא מאוקראינה. מאוקראינה, דבר.
What's up? Hello. How is your visit in Israel so far? I was like in Israel like 5 times and now I only 2 days here. But this is your first time in a hip hop show. Yeah. How is the best time? How is the hip hop scene in Israel? The dancer scene. Here it's cool atmosphere. Yeah? First of all, I don't know how it's going to goes be in a old country because I just She just told you come to a hip hop show, it's going to be fun. Yeah, something like this. Hey, amazing. So the dance brings you all together, I guess, from different countries, yeah? Yeah. Amazing. Excellent. So dancing is an international language. And hip hop too. So love. This is the language we speak. Body language. Yes, amazing. So, נועה, מה אנחנו עוד צריכים לדעת שקורה? חוץ, כאילו, okay, בסצנה. אוקיי, קודם כל, אם מדברים מאירועים, וויז, גם ב-26 לשני יש לנו אירוע בעצמנו. אוקיי. Okay. של ירדן ויואב, סמבטה. כן, ירדן יעקב, יואב סמבטה. Yes. הם ארגנו מופע, שאנחנו עושים חזרות אליה כבר איזה חודש וחצי, חודשיים, וזה הולך להיות מופע שהוא מוקדש רק לתרבות האפרו והדנסול, יש שם מכל הסגנונות שבתוך כל ה... דנסול ולאפרו. אז עכשיו זה אפרו ולדנסול. וזה ממש מופע בתיאטרון גבעתיים ראיתי? כן. כאילו ממש העלו מופע, זה לא בסטודיו לריקוד. כן, 400 איש. וואו. ואנחנו ממש רוצים למנף את זה, שיהיה מספיק קהל יעד, שנמשיך לעשות את זה, ואולי סל תרבות יתמכו בנו. אמן. זה יהיה מטורף. עצם העובדה שהם יוזמים זה הכל. עכשיו אנחנו נדבר קצת עם גיא ירון, שהוא... רקדן לייטפיט בארץ, הוא גם עושה בון ברייקינג, אבל היום נתרכז בלייטפיט. אז מגניב, תספר לנו מה זה, ותוך כדי גם לנגן לך ביט ברגע שאפשר. דבר אלינו. לייטפיט זה תת סגנון בהיפ-הופ שהתחיל ב-2006 במזרח הארלם. כמו שאנחנו מכירים את הארלם שייק, זה התפתח מזה, זה חלק מזה. אז אני היחיד בארץ שעושה את הסגנון הזה, ואני עכשיו נמצא בקבוצה בניו יורק, וזה סגנון כאילו הכי חדש בריקודי היפ-הופ שנקרא, וזה מתפתח עכשיו לשאר העולם. יס, אפשר לראות? כמובן. דבר אלינו, תעשו לו רעש! גם בדאבום. השם שלי זה איזי נייס ובדאבום, זה הוא. וולקאם, גו פור איט. Bada boom, ba bada boom, bada boom, ba bada boom. We the kings of Spain, pop, and we got that money in the bank. That boy, too spanky. Just music, just music. תעשו רעש לאיזי נייס ובאדה בום! ריספקט לארח אתכם! ריספקט! אימאלה, in Hebrew we say אימאלה, Dear Mother of God, תעשו להם רעש, תודה לנועה על הפינת ריקוד! אנחנו ממשיכים עם ראפרית מדהימה בשם דוטן, let's go! So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it better, spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, yeah! מה קורה? אני רוצה להגיד שלום לדוטן. אהלן. איך השם המלא? דוטן ניבני. וזה השם במה. נשאר ככה ב... די, אין יותר כינויים, אורטגה, נגמר. נגמרו כל הכינויים, הבנו את זה קודם. אוקיי, אוקיי, אני לומד את המשחק הזה של ההיפ-הופ. מהיום אתה הגיע אני נכנס, אני נכנס. תספרי לנו קצת על התכנים, על מה את שרה בדרך כלל. מכירים אותך? כאילו, את מאוד פעילה בעצם. דברי למיקרופון. טוב,
טוב. בעיקרון אני מאוד פעילה, לא יוצא מזה כלום עדיין, יצא מתישהו. את אצלנו, אז זה כבר קוראים דברים. כן, זה כבר התקדם לאנשהו. בעיקרון הוצאתי עכשיו 3 שירים, עוד מעט יצא השיר הרביעי. כל שיר יש לו אופי מאוד מאוד שונה מהשני. לכולם יש את אותו מסר, שזה מסרים תת. בוא נגיד אותם, מה המסר? נגיד נאסא, שעומד לצאת, על פני השטח זה נשמע הכי ממוסחר בארץ, אבל הוא מאוד דו משמעותי. הוא דווקא מדבר על בריחה. ונאסא, פתאום זה לא רק נאסא תחנת חלל, זה גם נאסא בורחת. נאסא, בורחת ונאסא, יפה. ואת גם מאוד מייצגת את הקהילה הגאה, אני צודק? על היחתי. על היחתי, תעשו לרעש, על היחתי, גבירותיי ורבותיי. יס, אז כיף לנו. ומה אנחנו הולכים לשמוע עכשיו? אנחנו נשמע את נאסא. יאללה נאסא, גבירותיי ורבותיי, דותן לבני פעם ראשונה בפלאג, לס גו! היי, אני הקווין גם כשאני כתר על הראש אני רומסת את הפק מולי מבלי לחשוש יש לי צבא שלם, אני בראש עם טון הפוש ומצליחה להתקדם כשאין הרבה באוש אני עושה את זה נכון זורמת על הביט גם אם השיר פתאום בג'יבריס זה יהיה קליט בנוכחות שלי אין אחד שלא מביט וכל אחד מרים לי אייפ שיוצא לי שיט טון אגסיבי עצבי במסה הופך לדמוסיבי והכל בקלאסה מצטערת שהפכתי להיות גסה הפועל עצמי כאילו אני נאסא נאסא, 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 נאסא נאסא, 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 נאסא הפועל עצמי כאילו אני נאסא נאסא, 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 נאסא הפועל עצמי אני בשנתי גם כשיש פה רעש מסביב ולא אכפת לי שהכל נהיה טיפה מסיב כי יש את השיט שלי והוא קובע את הנתיב ולא משנה לי, לא משנה אם זה נהיה מחיב כי יש את הגן שלי אז לא אכפת לי ממולי אני ארגוף ספק גם אם צריך במילולי כי כל אחד פה די דפוק וזה פה די שולי אני פצצה שמתקתקת אז הכל גבולי בטון אגסיבי עצבי במסה הופך לדי מסיבי והכל בקלאסה מסתרת שהפכתי להיות גסה הפעה לפסיק כאילו אני נאסה נאסה, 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 הפעה לעצמי כאילו אני נאסה נאסה, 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 הפעה לעצמי בטון אגסיבי עצבי במסה הופך לדי מסיבי והכל בקלאסה מסתרת שהפכתי להיות גסה הפעה לעצמי כאילו נאסא, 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 נאסא. אני פה במרכז הסגול, אני פה חוטפים את השוק, ואם צריך עכשיו, אז שים לכל אחד פה בלוק. בוא, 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 בוא! So smooth. Legend in the making Spend it as we get it better Spread it's what we baking Say it how I mean it Girl, the word is for the taking But how I do my thing Smooth, that's on everything Smooth, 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 smooth But how I do my thing Smooth I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug I'm the plug, I'm the plug Yeah! ריספק לדותן ליבני ריספק לג'אסט מיוזיק שמארחים אותנו ומרימים את כל התוכנית הזאת אנחנו אוהבים אתכם ג'אסט מיוזיק ארקדי במיוחד לבבות לארקדי ככה קוראים לסינגל החדש שלי אם מישהו תוהה למה קוראים לשיר החדש שלי לבבות לארקדי כי זה הבן אדם שבזכותו יש לנו את הפלאג אז לבבות לארקדי בלדה על גיטרה זה קורה אני רוצה להגיד שלום לבן אדם שהיה גם בעונה הראשונה של הפלאג גם בעונה השנייה והוא הראשון שמשתתף בכל העונות של הפלאג מיש בג'רנו שמח להיות אבל זה לא סתם אתה כל הזמן עובד אתה כל הזמן פעיל דבר למייק טפו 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 2020 הייתה אצלנו 2021 הוא לא למד עדיין לדבר למייק אחרי כל כך הרבה עונות פה אנשים בעצם אוקיי יצא לך אלבום חדש כן תספר לנו עליו אז זה אלבום חדש, קוראים לו לעזאזל, וזה אלבום בהפקה של בוי אצ'י. על הבוי אצ'י! איך זה הולך? איך הולך? אצ'י על ה... אצ'י על הטרק, חברים, רים, רים. אצ'י על הטרק, חברים שלי. אצ'י על הקרק. זה גם. ומי עוד באלבום? מה קורה? מי נגד מי? ובלי אירוחים, בכלל. אתה ג'יי קול. 10 שירים.
טוב מאוד. ואני מקווה שאוהבים, שיאהבו וש... אם אתה אצלנו כבר... היחיד שהיה, היחיד, הראשון שהיה בכל עונה ואתה נותן בעבודה כל הזמן, זה מגיע לך, ריספקט. הולכים לשמוע את גולד דיגר, מיש בג'רנו, פעם ראשונה בעונה השלישית של הפלאג, תעשו לו רעש! יא! שיטה כמוני! היי! איי, אוקיי, איי, תגידי למה לך לשרוף הכל? רק רוצה לשחות לחוף? שימי ראש על הכתף שלי, אין לך מה לדאוג. האשראי שלה עליי צובר לנקודות. מסכות יורדות בסוף היום זה סקובי דו. וויד ירוק חגול, ברני מסדר כמות. היד שלה עליי זה מהלך חשוד. למה רק אם לא שכבנו אז יבוא לי שוב? התיק של השנל קוראים לכלב של הגוצ'י. אוהבת לשחק לי בחיים כמו תמגוצ'י. אבא של החבר של פוטין יש חופשות לסוצ'י. אז תיקח לך מהר או תישאר רעב כמו סושי. כל שבת היא בשבזי כסף נעלם זזי בזה. לא בודקת חיובים בחרתי צבע לפרארי. חייב ללכת חייב ללכת הפסיכולוגית מחכה לי. חושבים שאני טמבל מחלק שטרות כמו פאריס. כי אני גולדיגר, יש לה בריכה ומשרתים. אני גולדיגר, אבא שלה קונה לי את הבגדים. אני גולדיגר, טסנו לארמון שלה בפריז. סקס כל בוקר, טקסס עוד חגורות של ברברים. אני גולדיגר, כל יום נשרף הכסף. גולדיגר, סוף יום מביא לבר. אני גולדיגר, משחק עם האומן. גולדיגר, אני גולדיגר. וואלה, החיים יפים, אבא שלה שולם מוקשים. מביא הביתה גם זהב, יעלומים ותכשיטים. אני והוא כבר חברים, BFF של המזכירה שלו. מה שקרה במשרד נשאר במשרד חפש מרים בלטות. הייתי כמו נטלי דדו, זאת הדרך לאלדורדו. שותם מי נאורים פה לשני כמו מגמדו. סייט רייט נלי פורטדו, אני מקופף בננות. בשדרה שותה אמריקן, היא שותה קורטדו. בודק לה באובר לשווא, הכל יושב שם מצוין. ישן עקום דצוק גם מוצאים זומן מה מזרן מן דופק עליה פלקס שהיא הולכת אוף סנפלה לי יום הגבת אופה איך היא מחייכת hey! תחייכי, תחייכי, אה? שמש בבריכה שותים תקילה. כל קליפ שלי איתה כמו נועה קילה. כבר מחכה לגירושים אבא נגילה, אבא נגילה. כי אני גולדיגר יש לה בריכה ומשרתים. אני גולדיגר תשאירו איתנו אבא שלה קונה לי את הבגדים. אני גולדיגר טסנו לארמון שלה בפריז. זה כל בוקר טקסס עודם חגורות של בברים. אני גולדיגר כל יום נשרף הכסף. גולדיגר סוף יום יביא לברד. גולדיגר גולדיגר, אני גולדיגר. תעשו לו רע! אין תזמון, תרקדו! בייגלה. יאה! גולדיגר! בייגלה, בייגלה, בייגלה! בייגלה, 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 בייגלה! בייגלה, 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 בייגלה! לך לבייגלה! בייגלה, בייגלה, בייגלה! בייגלה! תוכנית מובעת לכם בחזות בייגלה. תראה להם את הטבעת מהבייגה למיש בג'רנו! הולו! חפשו את האלבום, לעזאזל! חפשו גולדיגר, לעזאזל, אלבום חדש, קליפ חדש, ממש ממש בקרוב. יס! תודה רבה. יס! תקנו בייגה לזה טעים. So smooth. Legend in the making, spend it as we get it better, spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is worth a taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, man. I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, man. I'm the plug. Yeah! Big up Mish Bejerano על השריפות. אני רוצה להגיד שלום למאדרפאקינג הוט בוקס, תעשו להם רעש! נהיה פה חם, נהיה פה חם. אני רוצה להגיד משהו. זאת הפעם הראשונה וכנראה היחידה היא פעם שאנחנו תוכנית היפו בעברית והולך להיות פה משהו לא בעברית וכי הם מיוחדים. תעשו להם רעש! אורטגה זה לא פעם ראשונה, אבל עזוב, אני אזכיר לך אחרי זה. כן, באמת? היה אנגלית. רק אנגלית? היה אנגלית. מי היה לנו רק אנגלית? כל מיני. לא היה לנו רק אנגלית. היה ביידיש. הם עבדו מספיק קשה כדי לקבל את הספוט הזה, ואני אסביר לך למה. אני רוצה להגיד שלום לדני, מה קורה? מה המצב, אחי? למי שלא יודע, איך אתם מגדירים את המוזיקה? אתם להקה ממש, אנחנו פשוט תוכנית של היפ-הופ, ואין לנו פה מקום לכלים חיים, אתם להקה. איך אתם מגדירים את הסגנון שלכם? טוב, כרגע אנחנו עוסקים בכללי בראפ,
ומטל, ומשלבים את זה ביחד כמה שאפשר. וזה אימאלה. האלבום שיצא ממש לא מזמן, Legacy. תעשו להם רעש, עוד אלבום! 23 שירים? 23 טרקים, יותר מדרייק. יותר מדי. יותר מדי. כן. עכשיו גם הוצאנו קליפ, ובכללי האלבום הזה ספציפית הוא ממש שנות ה-90, 2000. מדהים. זה הסגנון. השראת ניו מטל וייב כזה? בדיוק, זה ממש בהשראת. אתם משאירים את הלהבה דולקת בארץ בינתיים. משתדלים, כמה שאפשר, אנחנו הלהקה היחידה. רגע, מה התפקידים של כל אחד? כן, ואיך קוראים לכל אחד? טוב, קודם כל, אני DNAD. יא. אני הסולן. זה סיקס פק. יא, על הסיקס פק, איזה גבר. זה סקיני. על הסקיני! ופליפ. תעשו רעש למדו פאקים פליפ. אז כיף לנו להריח אתכם, וכיף לנו להכניס פה פלייבר שהוא דיסטורשנים למוח והיפופ על 200. איזה שיר אנחנו עומדים לשמוע? אנחנו הולכים לשמוע את השיר הראשון מהאלבום, קוראים לו בום. בום. יש לי רק שאלה אחת. מהרגע שהגעתם לפה לא ראתם את המסכות. לא פאקינג חם לכם? אתה יודע, מהרגע שבאנו... זאת השאלה, אתה מבין? מתן, סוף סוף מישהו עומד... סוף סוף מישהו עומד מול מתן שירו, איזה מסכות הוא בא עליו, הוא אומר, איזה מסכות! עוד שנייה, יש פה דם באולפן, גבירותיי ורבותיי! השמעת בכורה בפלאג מהדפאקינג הוט בוס! נו, בראש! קומון! Get the fuck up! Yo, hold up, I'm tryna catch you my breath. Feeling so bad when I'm tryna dig in this shit. Bitch, know that I build myself bit by bit with that nonsense. Don't try to catch me up in your grip. Punk, there is nobody fake, look around. Your bitches see me naked, always talk about it. We're playing all the night, bitch, it seems so loud. She hit just for my name, not for bank account. Fuck it, put us back a small town. We're milling his ass up, I don't need you back up home. Shit is on like your blood, come close and get cut. Let your dance in our blood town, go. You better not talk about me, straight up bitch. I just gonna fight for real. Look down and see everything about from here. GJ, money's the way to have control. My focus has been scoped. Shooting bullets with some salt. Yeah, I'm riding on their vault. Bitch, I'm boss, yeah. Riding on Porsche, yeah. Feeling so soul, some swimming in gold, yeah. Bent with some dope, yeah. To dancing, I'm already sold out, yeah. That's what you thought, yeah. You with me or not, feel me or not, yeah. I don't give a fuck, bubbles get sucked. He's naked, I suck, we fuck it. Put us back a small sound, we're really consent stuff. I don't need you back up home. Shit is not like your blood, God doesn't get cut. It's just dancing on blood, don't go. Better not talk about me, straight up bitch. I'm just gonna fight for real. Look down and see everything about from here. GJ, money is the way to your control. Yeah. They can't stop me. Yeah, no one can stop me. Yeah, they can't stop me. Yeah, no one can stop. Yeah, they can't stop me. Yeah, no one can stop me. Yeah, they can't stop me. Yeah. No one can stop. They cannot stop me. Yeah. No one can stop me. Yeah. They cannot stop me. Yeah. No one can stop. Try, motherfucker, try. Bang, bang. Die, motherfucker, die. Hell yeah. So smooth. So you wanna party with a legend?
legend in the making. Spend it as we get it better, spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug. Oh! Yeah, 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 yeah! אני תמיד צץ לך בהפתעה, בוק אתה! מה זה היה? הוטבוקס, ללא ספק הופעה הכי אינטנסיבית. 10 שנים קדימה לא נגיע לאנרגיות כאלה. שברו לנו את המקום. אני רוצה להגיד שלום לאלפסי. מה קורה, אלפסי? מה הולך? מי מן, למי שלא יודע, אלפסי זה מי שמנהל לנו את העמוד של אופן מייק. הוא מעלה לנו את כל הדברים מהתוכנית, ואנחנו מקבלים בזמן האחרון הרבה הודעות למה אנחנו לא מעלים ורסים כבר. אלפסי, מה קרה שאנחנו לא מעלים ורסים? כי התחלנו את העונה החדשה. אז ככה, בדיוק, כמו שאתם רואים, התחלנו את העונה החדשה של הפלאג. אנחנו החלטנו להתמקד כרגע בתוכנית. לתת פה באמת בראש. אבל יש למה לחכות. יש למה לחכות, בעתיד יהיה תחרות ורסים, ויהיה דברים מאוד מעניינים מעמוד. מתן רוצה להגיד משהו, כן, מתן? יש לי מחליף. איזה מחליף? מה, תראה איזה כוכב. הוא כוכב, תעשו ראש לאלפסי הכוכב, גבירותיי ורבותיי. אני לא צריך אותי, אני הולך. חכה, הוא גם יודע לעשות ראפ, הוא גם יודע לעשות ראפ. תן לנו איזה ביט, אנחנו על ביט של... מה אתה בוחר? אני לא יודע מה אתה תמחר. פודה, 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 let's go. אני רוצה להגיד תודה לאברי ג'י, לאלמוג מלר, למצמד, לאי שיט, היפופוד, הוטבוקס שצרפו, מיש בג'ירנו, דוטן, בואו הנה, בואו הנה. אתה יכול לעשות את זה טיפה יותר מהיר? let's go. ידיים באולפן, יכול להיות ככה. היי, נועה, בואו הנה. היי, היי, היי. אוקיי, מי פה באולפן? אמרתי אח שלי אלפסי ומשבי שרן רנו שיצא אלבום, אם אתה שואל תתקרב לאלבום קוראים פאקינג עזאזל עם הבירה מי חזר העירה על הבלוק? אח שלי נותנים בראש תמיד זה הוטבוקס עם המסכות פנים וואלה בומים לפנים אתה מוכן? ראפרית מספר אחד השם של הדוטני מתרגשת כדור נכנס לרשת בום אחד למוח בוא תקלוט עם הפססת על הוואן אם אתה קולט אחי על אקסטה יש מפיקה מספר אחד השם שלה אלקסה אוהבים אותך תקלוט רספקט לנועה ולרקדנים במיוחד זה שבא מחול שומרים על זה קול נותנים את הבול אחד לפנים ושתיים למוח אח שלי על ביט אמרנו יש רספקט ל-H-G והמור מלך נותן בראש גבר נותן פה forever אלבום בדרך אח שלי אז תיזהר היו אלפ... בוא כדי לנצח נכנס ולוקח הגבולות מותח הם קוראים רוצח אני לא משחק את המשחק הזה וואלה כבר עזבתי את הכל אח שלי רק תן לי את הביט ונפיל עליו אחי את כל החול שנמצא אצלי בגוף פה יש לי רק לעוף וואלה כי אני מנסה לצוף לא יודע מה בוא נותן פה בזרימה אח שלי תבין אני חייב לפגוש את הבמה וואלה כמו בברוחג אל תדאג גבר אח שלי זה חג Motherfucking plug, okay. אלפיים פלוס זרקתי על הג'ורדן ביני לבין הפאקינג בלו-אפ יש מרחק של בוהן הכל הולך הלק אני לא צריך להיות כמוהם השארתי עקבות לכל מי שצריך כיוונם איבדו את הכיוון הם איבדו את הכיוון הם איבדו את הכיוון שמי שייכנס אחי עכשיו זה הארגון שנים שבמשחק אני קונקטד כל הקבוצה שלי זה רק קורקטים כדאי לך לחשוב אם אתה בא בביף אני רק מסתובב פה בסופר מתים תגיד אתה מרגיש כאן את הגרביטי אני זקוק לביט כדי לפרוק את עצמי אם תרצה או לא זה כאן טראפ היום נשאב לספאם ראפרים חצי משרה הפוכים עד הפקטאפ לא חושבים יותר מדי הקהל קונה גם פח זבל אין פה סטייל אין פה וייב ילד כל אחד חושב הוא גריים פגץ לא שמו על דאבל טיים דמת ממבל ראפרים בהייפ כנס אני שם רק כלב זין פלס די, די, די רעש באולפן, רעש באולפן נועה בואי לכאן, נועה בואי לכאן רעש באולפן, רעש באולפן רעש כל הרקדנים וואלה בואו לכאן רעש באולפן, רעש באולפן רעש אח שלי אלמוג, יו אתה מוכן? מוכן, מוכן עוד שנייה אחת, רקדנים קדימה 1, 2, 3, let's go אחוז בדיבוק לא משנה לי מה תגידו אני רץ על המקצבים, חוקר מילים, אתם לא תבינו בזמן שאתם סופרים שקלים אבל זה לא מניב כלום אני מתחבר לתדרים גבוהים, מדליק את הצ'ילום נלחם כל יום במינוס, חבל שאין לי סיבוס עבדתי קשה על הדברים, אז בואו תקשיבו אני לא בדיוק הטיפוס שעושה סתם
מדבק כאילו לא מכניס את עצמי לתוך פינות ואז צועק הצילו אפילו עם מקלות בגלגלים אני ממשיך עד יום אותי אני לא עוצר בצד ושום דבר לא בא בעל כורחי לוקח אחריות על המעשים שומר על המצפון נקי וכל צד שלי מקדש את התוכנית אם אתה בא בדיס אני ממליץ לך להתחפף אתה מדבר איתי כדאי לך לתת ריספקט תבין שכולם אנשים עבודים במרוץ החיים מחפשים את הכסף לא עוצרים לשנייה לא חושבים על הדרך רוצים את הכסף עושים את הכיף נמאס ממכשולים רוצה לרוץ בקו ישר נמאס מאנשים טיפשים שלא מבינים דבר נמאס לדפוק את הראש בקיר למזלי הוא לא נשבר נמאס לחיות את החיים בתוך תבנית כמו מוצר קמתי מאוחר היום בבוקר רוצה דירה שתעלה ביוקר עושה הכל ישר ביוקר עולה למעלה זה היופי היא מחכה לי בבריכה שתי דקות אני כאן ולמעלה אני טס כל החדר מבולגן יש לי קטמים על החולצה והיא טיפה מלחיצה אותי רוצה היא מזמינה אותי לארוחת שישי יושבים כל החברים בפלאג הם מרימים כולם עושים חיים ויאללה בירות לאוויר ויאללה בירות באוויר כל עניין של זמן זה לא אומר כלום אתה ראפר אבל תכלס לא אומר כלום אחרי נחיתה קשה הלב אומר קום שום אמרי כדי לציין את כל היקום סטודיו שכונתי תדליק את הקומקום השכנים התלוננו עכשיו על עוד בום מחשבות רצות בתוך מבוי סתום תן לשפוך את הכאב בתוך מקום אטום אתה לא כמוני אז תחזיר לי את הפלואו מתלבש אותו דבר אבל זה לא אותו השואו אם אתה לא בנוי אז תקפל הכל וגו אני כאן עד שיבינו איך להתייחס לי goat תמיד אפשר עם זמן נשאר על הביט אני פשוט מוכשר שמת מילים במקום וואלה כך שלי תראה מה קורה פתאום פה בפלאג אני לא מודאג מבחינתי אני מרגיש כאן על הגג איזה פלאג זה יום חג אח שלי תבין אם אני פה אל תדאג שובר את הבמה שובר את השיט לא יודע מה אני זורק את זה וואו שיט וואלה כך שלי תקלוט איזה זרימה הפלואו אני בא נותן את השואו יאללה let's go let's go oh shit בא לי לזרוק איזה משהו אבל בוא נמשיך פשוט נראה לי שאנחנו נקפל מתן אומר לי לזרוק ורס ישן אחוז שרמוטה זה הולך ככה אתם יכולים לעשות לי go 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 יו! נני ומני ואני כולי פננים עננים של אשן בפנים זנים שונים של חשיש אפגני כמדומני אבגים עזיזים אגנים של כוסיות אתה נמשך לי פעמים גם אם אין שוב זרמים זמיים עד בסרט מאמי סק זה כמעט אורי גם מחמישה שלבים שתמיד באים בגלי צונמי בא מטעם מקמים מזהים אותם שמים אב לממתקים של עמי תמי גם מברזייה עוד בחור בני מקובני דני שובבני סקסי מקסיקני לקסיקון הומני של טירוף קבני מארית של חני נחמיאס בקבני וגם כל האנימציה כנראה בלגנים זה עידנים של זיבול אורגני שנוצר ממכשירים מכניים מרמית הפנים השונים מול יריות של טרנים אמרנו אח שלי תמיד זה יום חג סיימנו פאקינג פרק של הפלאג מתן מה עשית? מטען חבלה מטען חבלה תראה את זה למצלמה תעצרו לנו את הביט אין לעצור, אני רוצה להגיד תודה קודם כל לג'אסט מיוזיק שמחזיקים את כל הסצנה של ההיפו בתוכנית שלנו לבבות לארקדי, הסינגל הבא שלי יוצא, תתכוננו ריספקט למתן, ריספקט לאריק המלך תראה מה עשיתי, שיעור יצירה מטען חבלה, אני רוצה להגיד תודה לדותן, למישבג'רנו על האלבום החדש הוטבוקס, איזה שריפה דני, איזה שריפה והמסכות נועה, בואי נה, נועה שמעדכנת אותנו עם הרקדנים ריספקט פור דה דנסר פרום אברוד וי לאב טו האב יו היר ריספקט לאיי שיט, שומעים אותי? איי שיט, אוהבים אתכם והיפו בולד ישראל מי פספסתי? אלמוג מלר כמובן אלפסי והעמוד שלנו, דותן אוהב אתכם, אלכסה תודה על ההפקה שכחתי מישהו? בייגלה מישהו, בייגלה תודה על הבייגלה בייגלה ותודה למתן שרון לא ברור איך, אבל אנחנו היינו הפלאג נראה אתכם בפרק הבא, תודה רבה יואו! So smooth. So you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug.